מה לשני כבאים אוסטרליים ולמלחמות שלנו. You can put out slightly larger fires, but they do have limitations. If the grass is up near your head height and it's thick and the wind's behind it, it can have limitations. So the better way to do this is to have someone with the water spray following me to put out the hot spots. Also with bigger grass, they can shoot the fire to make it go lower. And then I can get in and put it out with this. התשובה תמונה בין הקוצים שנדלקים כעת ללב הרחב של שני האנשים האלה. In our hearts we love Israel. We don't like what's happening to your country and there are a lot of innocent people being hurt by fire and that's something we can do to help and it doesn't matter what country it is. If there's problems with fires that can be prevented and if we can help people we'll do this. Just a safety briefing I suppose. בזמן שהעולם מפנה לנו עורף ופחות ופחות תיירים נוחתים בנתב"ג, בנג'מין וטימותי עשו את הדבר הלא הגיוני בעליל ובאו לאזור הכי לוהט בעולם כדי לנסות לכבות אותו. We're very blessed to be here. Yeah, we're happy to stand by Israel in their time of need. We came to Israel to help these safety teams be more safe around fires and to use their equipment more effectively and to help prepare communities to withstand wildfires. So we're happy to be here. We don't mind that there are problems happening. שני הכבאים המנוסים מסידני הרחוקה באו לכאן לחלוק את הידע שלהם בכיבוי שריפות שטח עם חברי כיתות הכוננות בקו העימות בצפון. One thing we're teaching a lot about is prevention. What you can do to prepare before the fire ever comes, you know, and I think that's something that we're very big on is education. אני חושב שזה מדהים שאנשים מכל העולם מתקבצים לעזור. אנחנו מכירים את זה אצל הישראלים נורא טוב. זה אכן מאוד יפה לראות את החברה האלה מאוסטרליה שמרגישים איזושהי השתייכות, איזושהי חובה מוסרית לבוא ולתת פה עזרה ויד וידע. בשבועות האחרונים הם נדדו בין ראש הנקרה לעמק החולה. הסדנה שלהם כוללת חלק עיוני וחלק מעשי של התמודדות מול שריפות שטח. Try to have someone holding the hose for you to help you as you're doing the work. זו לא הפעם הראשונה שבה הם באים לכאן. הם כבר ביקרו ביישובי העוטף בימי טרור הבלונים. גם אומר שאם אין לך כלים לכבות את השריפה, אתם יכולים לקחת רכב ולהשטיח בעצם את השיחים. הכבאים האוסטרליים הגיעו לכאן בזכות דניאל בוכרן, שאוסף תרומות כדי לצייד את כיתות הכוננות בידע ובציוד יהודי שהמדינה כרגיל לא מספקת. אנחנו בעצם הרמנו את הארגון הזה ממש בתחילת המלחמה. אין לאנשים פה את הציוד אישי הכי בסיסי, שזה חליפות, מכנסיים, כפפות וכסדות. אנחנו כבר יצאנו עם הקמפיין של גיוס כספים, ואנחנו מתכננים להרים סכומים כדי לספק מעל 100 יישובים. סיומה של המלחמה בצפון לא נראה באופק. הימים מתחממים, ובקרוב כל פעם שנדווח על נפילה בשטח פתוח, המשמעות היא שריפה ביער, שמורת טבע או שטחי מרעה. כבר בימים האחרונים התחלנו לראות עלייה משמעותית באירועי שריפות. היו ימים של, היה יום של 7-9 שריפות. כל נפילה עכשיו, זה, המשמעות שלה היא גם שריפה מן הסתם. ובאזורים המאוימים זה הופך להיות אירוע הרבה הרבה יותר בעייתי. כי באמת יש בעיה להגשת וזה אירוע שהוא מעבר לכיבוי שריפה נטו. עם הטיפים מאוסטרליה, ייתכן שנראה קצת פחות אדמה חרוכה.